מתחילים את התוכנית שלנו בצל מסיבת העיתונאים הזאת, זה כבר נהיה ארוך מדי. אם יהיו דברים מיוחדים, אנחנו נעדכן אתכם בהמשך הדרך. אז האולפן הפתוח, כאן אנחנו יוצאים לדרך עם תוכנית נוספת, כרגיל, עם השאלות שלכם מהבית, באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 04, 04 וערוץ 20, גם באמצעות מספר הוואטסאפ של המסך, אתם מוזמנים לשלוח הודעות, לא לצלצל, לשלוח הודעות, אי אפשר לצלצל, זה לא עוזר במילא. אנחנו כאן, כאמור, מירושלים בירתנו הנצחית, ירושלים השלמה, כאן באולפני ערוץ 20. ואני רוצה לפני הכל רק לספר לכם משהו הזוי, הזוי. תשמעו סיפור. פרסום ראשון שלנו כאן באולפן הפתוח יחד עם חדשות 04-04. מארגן מחאת הימין בכיכר גורן במוצאי שבת האחרונה, נחקר היום במשטרה, חויב להגיע למשטרה, נחקר במשטרת ישראל וגם שוחרר בערבות של 3,000 שקל, הסיפור עוד לא נגמר, וכי למה? כי הכביש היה חסום על ידי מפגינים. כי הכביש היה חסום על ידי מפגינים. אגב, הודעה הוא קיבל כבר 5 דקות אחרי המחאה, אני ידעתי על זה, אבל אנחנו המתנו עם הסיפור הזה, אז אמרו לו שיש יותר מדי בוקסות של הרמקולים, מרעיש מדי למנדלבליט כנראה. משטרת ישראל שמאפשרת לשמאל, מנסה למדר ולהוריד מעל הפרק את הפגנות הימין. כך משטרת ישראל. אז הפרסום הראשון שלנו, חברים, הערב כאן בפתיחת התוכנית, מארגן מחאת הימין בכיכר גורן במוצאי שבת, נחקר היום במשטרה, בגלל שהייתה חסימה בכביש. אגב, הפגנה מאושרת, אני עצמי, המארגנים הראו לי את האישורים, או מצפר לכם מה השוטרים והקצינים ניסו לעשות שם באמצע, פתאום קלטו שאני עיתונאי, בגלל המסכה, יכולתי גם להיות לידם, הם חשבו שאני מהמארגנים, אז שמעתי את כל הדברים. עוד מעט נספר לכם איך משטרת ישראל מתעללת בימין ומקדמת את השמאל. אין שום סיפור אחר ואין שום תירוץ אחר, עוד מעט נספר לכם את הכל. מי שמייצג אותו זה עורך דין טלי גוטליב, תנסו שם החברים להשיג אותה על הקו, ואנחנו נשמע עוד את הסיפור הזוי הזה. בינתיים אני אספר לכם, אנחנו מגיעים למחאה במוצאי שבת, אני מוזמן שם לדבר, והקצינים שומרים על הכביש שחסום ממחסום משטרתי. זאת אומרת, מי שחסם את הציר, זו משטרת ישראל. לא אף אחד, לא אף אחד. עורך דין גוטליב שנמצאתי לנו על הקו, מיד אנחנו נהיה איתה, אבל אף אחד לא חסם שם. זאת אומרת, משטרת ישראל חסמה את הציר. אני הגעתי למחסום שם. אוקיי, יש לנו גם צילומים ממצלמת הרכב, אפשר גם להראות. והקצינים חסמו את זה בהתאם למחאה. אבל כדי לדכא מחאות, מה עושים? מזמינים לחקירה גבר, אדם בן, אני חושב 63, שמעולם לא יודע מה זו משטרה, מעולם לא עשה שום דבר, מזמינים אותו כדי לדכא את ההפגנות. עורך דין טלי גוטליב, ערב טוב. אהלן, אהלן, חברים, תקרא לי טלי, הכל בסדר, אבל שמעו קטע. אני טובה תגבירי בסדר, רק את הכל. תקשיבו טוב, כן. אני טובה בלספר סיפורים, אני גם טובה בלשכנע, אבל מה? פה אני הייתי בהפגנה. אני נעמתי בהפגנה, הגעתי עם הרכב, המשטרה חסמה, כשרציתי לזוז עם הרכב, מזזה, אבל תראו את תרבות החלם. הרי אם יש הפרה של כללי הפגנה, היו שם עשרות שוטרים, אז או שהם סטטיסטים, והם לא עושים שום דבר, והם לא עושים את העבודה שלהם, או שהם שם, והם לא עשו שום דבר, כי פשוט הקפדנו קלה כחמורה, כדי שההפגנה הזאת על התוכן... אבל רגע, בואי נעצור רגע על מה הקפדנו וזה, הייתי שם, אני יודע בדיוק מה היה... כעיתונאי אני יכול לספר... רגע, טלי, לאט, אנחנו לא משטרה, לא צריכים מהר לעצור את הימין, יש לנו זמן. תקשיבי, טלי, תקשיבי רגע, תקשיבי, לאט. על מה, טלי, לא, זה לא ילך ככה. על מה הוא זומן לחקירה? על מה? תראו, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו קטן, בסדר? אחר כך, בואי תסבירי קודם, אנחנו רוצים... הצופים שלנו לא מבינים מה מדובר כאן. רגע חברים, תקשיבו, אני אמרתי בהפגנה שלי דבר אחד, אנשי השמאל יודעים לבוא חשבון, יודעים. טלי, תעצרי רגע, טלי, אני מבקש לדעת על מה הוא נחקר, לא על מה דיברת בהפגנה, על מה הוא נחקר מארגן מחאת הימין, נקודה. אבל בועז, תקשיב, בועז, בועז, זה שמע, אתה יודע למה אנשים לא אוהבים להופיע מולי בבית משפט? כי לא יעזור, אני אגיד מה שאני רוצה. טוב, חבר'ה, בואי, טל, או שאת רוצה לענות, או שלי, טוב, תורידו מהקו, תודה רבה, תודה. אני לא, אצלי לא מנהלים את השידור מבחוץ, מי שרוצה להתראיין, ימין, שמאל. שיקשיב לכללי השידור. יושבים צופים בבית, רוצים להבין מה מדובר? אני ואני. טוב, זה לא עובד אצלי, מצטער. הסיפור הוא כזה, נועם ורן, ערב טוב קודם כל. המשטרה זימנה לחקירה, וחקרה היום, זימנה אותו כבר מיד אחרי ההפגנה, את אדם מבוגר, ששום דבר לא, באמת, בחור מדהים, אני פגשתי אותו שם, לא הכרתי אותו לפני.
שום דבר מיוחד לא עשה בחיים שלו מבחינת משטרה, בחיים לא נחקר, לא כלום. בהתחלה אמרו, יש במקום שתי בוקסות, בוקסות ארבע. לא עילה למעצ... לחקיר? לא, לא משנה, זה מה ש... חיפשו כנראה את העילה. עכשיו הכביש היה חסום. מה זאת אומרת הכביש החסום? ההפגנה אושרה להיות בכיכר גורן, ברור שהכביש חסום. וחוץ מזה, מה הוא קשור? אחר כך המציאו כפפות, לא כפפות, כל מיני סיפורים. הזיה, הזיה. כל הדברים האלה הם דברים שצריכים להתברר בזמן אמת. זאת אומרת, אני מכיר איך עובדת המשטרה גם בהפגנות, גם בהפרעות רעש. אם יש, אם יש ארבע בוקסות, בא שוטר, אומר חבר'ה, או שתורידו בוקסות, או שעוצרים את ההפגנה. אם חוסמים כביש שלא כדין, בא השוטר למארגן ההפגנה, אומר, או שאתם פותחים את הכביש, או שעוצרים את ההפגנה. אי אפשר לבוא כמה זמן אחרי, כמה שעות אחרי, או יום אחרי, ולקרוא לבן אדם בדיעבד בהפגנה. אם ההפגנה היא לא חוקית, והיא מתנהלת בצורה שלא כדין, עוצרים את ההפגנה פה במקום. אחרת בעצם מה השוטרים עושים? הם נותנים להפרת סדר לקרות, להתרחש, וזה דבר שהוא לא תקין. עכשיו, מעלה לי תהייה בכלל, כי אני רואה, ראינו את הפגנת הדגלים השחורים, כן? מול הכנסת. וזה היה עוד ממש בשיא משבר הקורונה, אנחנו שומעים בשורות טובות מפי ראש הממשלה, אבל בשיא משבר הקורונה, אותם אנשים לא שמרו על 10 מטר, חסמו את הכנסת, חסמו את הכניסות של חברי הכנסת, לא ראיתי, ראיתי שם הרבה אלופים במיל, או אנשי ביטחון במיל, שחושבים שכנראה יש להם איזה חזקה על האמת, אבל לא ראיתי שום חקירה בעניין הזה, וזה מעלה תהיות. אנחנו יודעים, רן, פשוט מתנכלים לימין, אני אומר לך עוד דבר, באזור 10:15 ככה בערך, הקצינים ככה, מגיעים שני קצינים על העמודים שם שמפרידים את המחאה, ובאים ומדברים עם מארגן המחאה, שואלים אותו מתי זה אמור להסתיים, אז הוא פותח את הסלולר שלו, עכשיו אני לידו, אנחנו עם מסליחה, לא מזהים אותנו. אני עומד גם, אני מקשיב כמה, מתי זה אמור להסתיים? הוא מראה להם, יש לי אישור עד 11. הוא אומר לו, לא, ב-10:30 אתה מסיים. מה זאת אומרת? יש לי אישור עד 11. מה זאת אומרת? 10:30 אתה מסיים. ואז הם שואלים, כמה דוברים עוד אמורים להיות כאן במחאה הזאת? אני זורק לו עוד 5-6. אז הוא אומר, עוד 2 וזהו. הקצין אומר לי, עוד 2 וזהו. הוא לא ידע שאני עיתונאי. אגב, פניתי לתגובה למרחב, עד עכשיו לא קיבלתי שום דבר. לא, אין תגובה. תעלו לי בבקשה את השר ארדן פעם אחת לעשות סדר במשטרת ישראל שמתנכלת להפגנות. נכון שהוא לא אחראי לדוברות. אבל על המשטרה הוא אחראי. האם ארדן מודע לחקירה הזאת? האם הוא מודע לזה שזימנו מארגן מחאה לחקירה? על מה? על מה, על מה הזמנתם אותו לחקירה משטרת ישראל? 3,000 שקל על בן אדם שבחיים לא היה לו שום תיק, שום דבר ולא היה במשטרה. על מה? כדי להפריע להפגנות הימין, אנחנו נבוא ברס בן אמו, נבוא להפגנות עם הרבה יותר אנשים. לא תצליחו לדכא משטרת ישראל את ההפגנות האלה. ואולי פעם הבאה אני ארגן, קחו אותי לחקירה, אני מוכן. יש לנו הרבה דברים לדבר בחקירה. הרבה דברים מוסתרים, הגיע הזמן אולי, באמת משטרת ישראל. אני מבקש שתנסו לנו אותו דוברות המשטרה או את השר ארדן. מעניין מה הבושה הזאת שמזמינים לחקירה מארגן הפגנה, המחאה של ימין, ובמחאות של השמאל, עם כל הדבר המטורף הזה, שלא שומרים שם על שום דבר ולא עושים שום דבר, אפילו דוח אחד לא חלקו. אבל פה, חקירה, ערבות, בלגנים, בן אדם שלא עשה כלום בחיים שלו. אנחנו רואים שגם בתקופה של הקורונה, בכל זאת אפשרו לקיים הפגנות, מכיוון שהפגנה זה משהו מאוד מאוד בסיסי בדמוקרטיה. נראה לי שיש בציבור של המחנה הלאומי אנשים שיש להם חשש, ובצדק בעיניי, מזה שאם השמאל היה בשלטון, הם פשוט לא יכולים לקיים את לממש את הזכות הזו להפגין. ואפשר לראות כנראה ניצנים של זה עכשיו. מטריד מאוד, מטריד מאוד. זה שבן אדם לא יכול לארגן הפגנה, לא יכול להביע את עצמו, זה מה שהופך מדינה דמוקרטית לדמוקרטית. אגב, יש פה בלבול במדינה הזו, בשיח הזה, במה שנקרא חופש הביטוי וחופש ההתאגדות. חופש הביטוי, המטרה העיקרית שלו זה שהאזרח יוכל לבקר את המדינה. המדינה זה יכול להיות נבחרי ציבור, וזה גם יכול להיות פקידים. כמו בית המשפט העליון, ובאמת עכשיו יש עוד לך. אתה ניהלת עם ארדן את העניינים שם, אתה היית היועץ. תגיד לי, איך משטרת ישראל ככה מתנהלת? בוא, עזוב עכשיו סנגוריה, אנחנו מדברים עכשיו על מפלגת הדגים. אין סנגוריה, אני בכוונה אומר, כשהמשטרה רואה משהו לא תקין בהפגנה, היא פועלת מיד, היא לא מחכה אחרי, לא דקה אחרי ולא חצי שעה אחרי, בשביל לעצור בן אדם שארגן את ההפגנה. אם יש משהו שהוא לא תקין והוא לא נעצר בהפגנה, סימן שמישהו ראה שם שההפגנה הזאת היא לנכון. חוץ מ... היו כמה הלוויות באום אל-פחם ששמעתי קציני משטרה שאומרים, אני לא רוצה להיכנס בהפגנה, זה יכול להציס, אבל לא נראה לי שההפגנה בכיכר גורן דומה להלוויה באום אל-פחם.
ועדיין באמת חשוב שהימין ובכלל זכות ההפגנה תעמוד לכל אחד, ואנחנו רואים גם מעל מחאה היום של תנועת אם תרצו מול בית המשפט העליון, והפגנות כאלה ואחרות. אנחנו לצערנו בעיקר רואים הפגנות של השמאל שלא בדיוק מקפידים על הכללים, ראינו את זה גם בהפגנת האומנים במוצאי שבת, אבל באמת זה מעלה תהיות, וזה הדבר היחיד שהמשטרה צריכה לענות עליו. אם הייתה הפרה של החוק, בו בעת צריך לעצור את זה. ואין דבר כזה לזמן מישהו אחרי לחקירה. זה דבר רזוי, זה לא עשה איזה תחבולה בעתיד. אם הוא הפר שתי בוקסות, תורידו בוקסה. אנשים, תחסמו אנשים. ציר, תפתחו ציר. מה... באמת מעלה המון המון תהיות הדבר הזה. נועם באמת דוקר את הנקודה בדיוק במקום הנכון. בסופו של דבר, אם רואים שמשהו כרגע מתרחש לא בצורה תקינה, צריכים לפתור את זה. לבוא ולהאשים מישהו בדיעבד, זה סותר כל רעיון של חוקים באופן כללי. כן, אם אני עכשיו לובש ז'קט אפור, אי אפשר מחר לחוקק חוק ולומר לי שאסור לי ללבוש ז'קט אפור, ואם אומרים לי שכרגע אני עושה משהו לא נכון, אז צריכים להעיר לי במקום הזה, על המקום. טוב, בואו רגע נצטרף שוב למסיבת עיתונאים. עכשיו השר אקוניס, אני מבין, שם מדבר. המסגרות, כפי שאמרתי, ביום ראשון הקרוב, העשרה במאי, ואני מציע באמת בעצה ידידותית לראשי הארגונים הללו, מעונות היום, שתוך כדי מסיבת העיתונאים, הם מוציאים הודעות כאלו ואחרות לגבי המתווה. מנכ״ל משרד הבריאות נמצא כאן, מנכ״ל משרדי לא נמצא כאן, אבל הוא על זה, יחד עם מנכ״ל משרד האוצר וראש אגף תקציבים, שר האוצר ואני מעורבים בזה בכל דבר ועניין, ותנוח דעתם של ראשי וראשות הארגונים, שאנחנו לא נעשה דבר שעלול חלילה לפגוע בבריאותם של הפעוטות, בבריאותם של הצוותים הללו, וכמובן העניין הכספי גם כן, הכלכלי, בעצם שיפויים קרוב מאוד להסדר. אני רוצה רק, אני עדיין שר המדע גם, מואב ורדי עוד פה, אני לא יודע, שר החינוך פה, אנחנו משתפים פעולה באופן הדוק מאוד בעניין אופן ההפעלות, הקפסולות, מספר התלמידים בכיתות, בגנים, במעונות. יש גם, שאלת על החופש הגדול, אתה ודאי לא יודע כי העיתונות לא מרבה לפרסם, כן? אבל אני אסביר לך, משרד המדע יודע את זה, שר האוצר, שפעם אחר פעם הוסיף תקציב לקייטנות הקיץ של משרד המדע, שמסובסדות על ידינו ב-80 שקלים לשבוע, הם התקיימו כמעט בכל הרשויות המקומיות ברחבי הארץ, בשנה שעברה עם למעלה מ-30 אלף ילדות וילדים, ואנחנו כבר על זה לחופש הגדול הקרוב. כלומר, על כל התוספות יש עוד תוספת של קייטנות מדע, טכנולוגיה, סייבר ורובוטיקה של משרד המדע, שיעריכו, אם תרצו בכך, בעוד שבוע את החופש הגדול. תודה רבה. טוב, תודה רבה, השר אקוניס, בינתיים השר, אני לא יודע מה יהיה עוד מעט, אי אפשר לדעת פה בממשלה הזאת. יש כאן תגובות, חלק אומרים שטוב שהורדתי טלי מהקו, חלק לא, חלק זועמים. חברים, יש שידור, כשמנחה שואל ולא משנה מי הוא, שאלות צריכים לענות, אחר כך יש זמן לדבר על דברים אחרים. יש סדר, צריך להבין על מה מדובר, ומי שלא רוצה לעמוד בסדר, אז זה זכותו. אז אנחנו לא עובדים, אני לא עובד בצורה כזאת, וזה לא משנה בכלל מי המרואיין. אני יכול להמשיך, כי זה באמת קשור גם כן לחופש הביטוי. אנשים לפעמים מתבלבלים. חופש הביטוי, אמרתי, הדבר הראשון זה שאני יכול להתבטא בעיקר כנגד המדינה, אבל אין חובת ההתבטאות, זאת אומרת, אני לא חייב לאפשר למישהו אחר להתבטא, ואנשים מתבלבלים בזה כל הזמן. כשארגונים כמו שוברים שתיקה, להבדיל, אומרים, לא נותנים לי לדבר בבתי ספר, אף אחד לא חייב לתת לך במה, אף אחד לא חייב להכניס לך לאוניברסיטה. תדבר בבית שלך, תדבר במקום שלך, תדבר ברחוב איפה שמותר, אין שום בעיה. אבל אנשים חושבים שאם לא נותנים להם כרגע את הבמה, פוגעים בחופש הביטוי שלהם, צריך לחדד את הנקודה הזו. טוב, הרב פרץ עכשיו, מערכת החינוך, בוא נשמע מה נתנו להם עוד זמן להיערך. והשאר, חלק נפתחו היום, חלק ייפתחו מחר, וכמובן גם ההורים, באופן וולונטרי, מי שחושש ורוצה לחכות עוד יום יומיים, יחכה, ההורים רואים דברים נפלאים, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם מרכז השלטון המקומי ועם משרד הבריאות, אני מדגיש שהחזרה היא זהירה ומאוד מבוקרת, היה חשוב לנו להחזיר בשלב ראשון את כיתות א' ג' בכדי לכל השבוע, בכדי לשחרר כמה שיותר מהר את המשק ואת כיתות י' א' י' ב', בכדי שיתכוננו בצורה טובה לבחינות הבגרות. הייתי בבתי ספר, ראיתי את ההכנה, ראיתי את הילדים, ראיתי את השמחה, ראיתי את הפנים המהירות, ראיתי את ההקפדה על כל הפרטים שמשרד הבריאות דורש.
ואני מאוד שמח מהדבר הזה. אני שמח שהממשלה החליטה שביום ראשון, 10/5, ייפתחו הגנים מגיל 3-6. בשונה מבתי הספר, גני הילדים נמצאים בתוך מתחם אחד, ולכן לא רצינו לקחת סיכון השבוע, דחינו את ההחלטה ליום ראשון, כדי שנוכל ללמוד מהפתיחה של כיתות א' עד ג'. הגנים ייפתחו, כמו שאמרתי, חצי גן מיום א' עד ג', החצי השני בחצי השני של השבוע. לאחר מכן, השלב הבא זה חזרתן של כיתות ד' ו' וחטיבות הביניים עד כיתה י'. כמובן שטיפלנו בכדי שיהיה מתווה מסודר לחזרה המלאה של כיתות ד' עד י'. השאיפה שלנו היא שעד ה-17/5 התלמידים ישבו וישובו לספסל הלימודים, עד אז גם נקבל את התוצאות של הפתיחה הנוכחית ונעשה את ההתאמות הראויות. ב-31/5 נפתח את תנועות הנוער, ובשלב שבועיים אחרי כן גם את החינוך הבלתי פורמלי. חשוב להדגיש שהחזרה היא חזרה לשגרת קורונה, זו לא אותה שגרה שהכרנו. אזרחי ישראל גילו אחריות גדולה במשבר הזה, ובזכותם ובזכות ההחלטות המאוד מורכבות שראש הממשלה קיבל, אנחנו נמצאים מקום מצוין בעולם, ואני מאמין בלב שלם שגם בחזרה ללימודים נגלה את אותה בגרות. כמובן שדבר אחרון שאני רוצה לומר, וזה סוף דבריי, המורים נדרשים לעבודה מאומצת ומאוד לא שגרתית. זו הזדמנות לומר תודה גדולה למורים ולמורות על עבודתם. תרומתכם במשבר הקורונה היא גדולה ומשמעותית בהיבט של חזרת המשק לתפקוד, ועוד יותר בפן החינוכי והערכי, שממשיך גם כשהתלמידים בבית. אני מאוד מודה לראש הממשלה, לראש המל"ל, לשר האוצר, למנכ"לו, למנכ"ל משרד הבריאות, וכמובן מנכ"ל המשרד שלי, על הניהול של המערכה הסבוכה הזו נגד התפשטות נגיף הקורונה. עם ישראל מודה לכם. תודה רבה. טוב, זה היה הרב רפי פרץ, שר החינוך. בינתיים שר החינוך, אולי לא בינתיים, אולי עד לבחירות 4. אי אפשר לדעת פה שום דבר. דבר אחד שאנחנו בטוחים בו זה שיש קורונה. חוץ מזה, שום דבר אנחנו לא יודעים מה יקרה. אולי בג"ץ יחליט שלא בא לו על הקורונה. אולי בג"ץ תקבלו החלטה שאין קורונה. יש קורונה ויש בג"ץ, כן, זה בטוח. כן, שבג"ץ יחליט. ראש הממשלה חזר לדבר, אני מבין. אז בואו נחזור לשם. אנא, יישארו פה השרים והמנכ"לים. אני רק מבקש לומר לכם דבר אחד. אני עובד עם השרים והשרות ועם המנכ"לים ואנשי המשרדים. הם מאוד מאוד קשובים לציבור. ואני שמח לומר שעד לרגע זה הציבור היה מאוד מאוד קשוב לנו, וזה צריך להישאר ככה. אנחנו לא סיימנו עם הקורונה, העולם לא סיים עם הקורונה, אף אחד לא יודע לאן זה יוביל. עד היום, כיוון שפעלנו יחד, הצלחנו. נמשיך לפעול ביחד באחריות, בזהירות, באחדות. תודה רבה לכם. באחדות. טוב, חברים, טוב, זה עד כאן מסיבת העיתונאים, וגם אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד אנחנו נחזור עם השאלות שלכם מהבית. מיד. בתקשורת השמאל, כי שלחו לי, לא ראיתי, אני לא עוקב, אבל שלחו לי שיורדים קצת על המסיבת העיתונאים הזאת, שהיא מוזרה וכל מיני דברים. כשראש הממשלה לא עונה לתשובות שהוא לא עונה, הם אומרים, מה זה, ראש הממשלה לא עונה, לא זה. כשהוא עונה להם לכל שאלה, זה מוזר. כן, טוב, זה אותו דבר... הם המוזרים, אבל הוא המוזר. אותו דבר עם משבר הקורונה. אם אנחנו נוקטים בכל האמצעים כדי להישמר, אז אומרים מגזימים, ואין אף אחד שמת. אם לא היינו עושים את זה, והיו מתים אנשים, הם אומרים, למה לא עשיתם דברים... למה זה חקירה? כן, הייתה ועדת חקירה שקמה זה. אגב, אני מנצל רק את ההזדמנות, כי התבקשתי מאחד הצופים, אחרי התוכנית האחרונה, להגיד את הדבר הבא. הסיבה שאני הולך עם מסכה, זה לא כי אני מפחד לקבל ממישהו אחר, זה כדי לא להדביק. הסיבה שאנשים שמים מסכה זה כדי לשמור על אחרים. ולכן פשוט התבקשתי מאחד הצופים שהתקשר לאחרי התוכנית, אז אני מבקש לומר את זה, חבר'ה, תקפידו על מסכות, כמו שנתניהו אמר, לנהוג באחריות. רק לזיכום, מסיבת עיתונאים, אחרי המון מסיבות עיתונאים, והרבה פעמים שראינו את ראש הממשלה ב-8:30 בערב, ובשר לנו כל מיני גזרות חדשות, אז אנחנו, וכך גם ראש הממשלה אמר, מתחילים לראות את האופק, מתחילים לראות עתיד בהיר יותר,
נפתחים המון המון, גם השווקים, גם הקניונים, גם הגנים חוזרים, אנחנו מתחילים לראות את התוצאה של המדיניות הזאת, שאגב, זה רק תוצאה של מדיניות. זאת אומרת, המדיניות שהוביל ראש הממשלה ושר הבריאות ומשרד הבריאות עם משרד האוצר, משרד הביטחון וכל הנוגעים בדבר, היא זו שמאפשרת היום למשק להתחיל לחזור. רק לציין שאנחנו כל הזמן במגפה עולמית, אז יש לנו כל הזמן נקודות השוואה, לא בלונדון ולא בניו יורק, שתי מקומות מאוד משמעותיים, עוד לא רואים את החזרה ועוד לא מדברים על חזרה לשגרה. ועצם זה שאנחנו היום יכולים להחזיר את בתי הספר, את הגנים ואת השווקים לאט לאט לשגרה, זה בזכות מדיניות שהיא הייתה נכון נוקשה, נכון זהירה, אבל התוצאות אנחנו רואים היום, אני מקווה שתוך חודש, חודש וחצי, אנחנו כבר נהיה במקום הרבה הרבה יותר טוב. רק להוסיף, זה כמובן מדיניות וגם שיתוף פעולה מצד האזרחים. אני חייב לומר, הופתעתי מאוד. אמרתי, יש לנו באופי ישראלי המון דברים מאוד מאוד חיוביים, להישמע להוראות, זה לא הצד הכי הכי חזק של אזרחי ישראל, וכל הכבוד, אנשים, זה היה להם קשה, והצליחו. אני אגב, אתה אומר שאתה שם מסליחה כי צריך, וגם אני שם כי צריך, אבל גיליתי שזה גם טוב. כי הקצינים לא מזהים אותי של המשטרה, ולידים מדברים שטויות, ומנסים להתלבש על הפגנות, ולוקחים אדם שעושה רק טוב בחיים, בחיים שאתה לא יודע מה זה משטרה, ועוצרים אותו. לא עוצרים אותו, לוקחים אותו לחקירה, ובערבות, למה? פיני ג'ורג' מארגן המחאה, איש יקר שפגשתי שם, באמת אדם נפלא. ערב טוב לך. ערב מצוין. אז מה תגיד לי, משטרה פתאום? מה עשית? משטרה, כולה... הסתרת קלטות? משהו שאנחנו לא יודעים אולי? אם הייתי חוטף קלטות, היית מגלה אותם. כן. סך הכל הרגענו הפנה מדהימה, ועצם הציפייה, עצם ההצלחה, הביא אותם לבטל את ההצלחה, ולעשות לבטל אותנו שנרצה לעשות הפגנות כאלה, להפחיד אותנו באיזושהי צורה. ההפגנה הייתה מעולה, נאמרו שם דברים שבא קהל רב מכל הארץ, ופשוט הפריע למנדלבליט באיזשהו מקום. אנחנו לא יודעים אם זה הפריע לו או לא, אנחנו אומרים את זה לכאורה, אבל בוא נגיד ככה, אתה פתאום, המשטרה פונה אליך, נכון? קודם כל הבנתי שזה היה קודם כל בהתחלה מיד אחרי המחאה, נכון? אומרים לך, תבוא לחקירה? מיד אחרי המחאה פנה אליי שי, מפקד התחנה, ואמר לי שכנראה אני אצפה לקריאה ביום ראשון. הקריאה ביום ראשון לא הגיעה, הגיעה היום. היום אני אקבל טלפון, תגיע של התחנה. אמרתי לו שהיום זה לא מתאים לי, אולי אני יכול לבוא מחר, בבוקר. הוא לא אמר לך שזה חיוני? קורונה, חיוני? אתה היה חייב היום? כאילו, מה עשית? לא, הסיבה שאני יכול לבוא היום, שאני חייב לבוא היום, זה שהצוות שנמצא שם מכיר את העניין ויחקור אותי ביתר מהירות, וזה לא ייקח הרבה זמן. ואם אני לא אבוא היום, לא אגיע היום, ישלחו לניידת לעצור אותי כשלביא אותי בחקירה. חבל שלא אמרת להם שאתה בקיר התת, היו אוספים גם אותי על הדרך, הייתי בא איתך. תגיד לי, מה העילה? מה הם רצו ממך? הם טענו שאני לא עמדתי בתנאי ההפגנה. כל ההפגנה הייתה בכל מיני, בדברים שלא עמדנו בתנאים. מה שבחקירה עצמה אמרתי אחת לאחת את כל מה שהיה שם ושהכל היה בסדר. מה הם טענו? מה הנקודות שהם טענו שלא היה בסדר, שאופר כביכול? שהמערכת הייתה גדולה מדי, מה שהובטח. הם הגיעו גם לכפפות שהבטחנו ולא קיימנו. מי הולך עם כפפות בעולם הזה? כפפות לא חובה בכלל. היום יש חובה למסכות שהקפטו כל כך. כפפות לא חובה. תגיש, אני בכלל לא מציע לך לפנות למחש, להגיש תלונה על ה... הערה הזאת, שווה בדיקה העניין הזה. מה זאת אומרת כפפות חובה? פיני. כפפות לא חובה. כן, פיני, נועם. ערב טוב. העיקר שהם לא יעקבו אותנו להמשיך להפגין. אל תדאג. פיני, שאלה רק, במהלך ההפגנה באו ואמרו לך שיותר מדי בוקסות תוריד, או למה... שום דבר. הייתה פנייה כזאת בכלל? לא, מה שקרה במהלך ההפגנה, שלקראת 10:15, הם רצו שנפסיק את ההפגנה, בטענה שההפגנה אמורה להיות עד 10:30. זה לא היה נכון, וניגשתי... הם גם ניסו, פיני, הם גם ניסו, כי אני הייתי ליד, הם פשוט לא זיהו אותי עם המסכה, עד ששוטר אחד קלט ונתן לו, אני רואה אותו נותן לקצין מכה, תיזהר, זה בועז, במילים אחרות, אבל הוא אמר שם, הוא שאל גם אותי, הוא חשב שאני מארגנים, כמה נועמים עוד יש? אמרתי לו, 5-6, אז הוא אומר לי, עוד 2 וזהו. כך הוא אומר לי, 10:15, עוד 2 וזהו. ולא הייתה שום תלונה על המחאה, המחאה הזאת הייתה פרפקט,
אגב, אם אתה צריך עד בתצעיר, אני בא. בכל שעה, לא ברצינות, אני מדבר ברצינות, כי את השוטרים האלה צריך לחקור. כי הם מנסים למנוע הפגנות בכוח, ועדיין, אם לא השגתם את ארדן, תנסו שוב להציק לו, לשלוח וואטסאפים, אס-אמסים, אני גם אשלח עוד מעט, כי זה פשוט בושה וחרפה. עכשיו, החקירה הזאת כמה זמן התנהלה, פיני? בערך שעתיים, אחרי זה לקחו לי טביעות אצבעות וצילומים, כאילו אני ראשון העבריינים במאפיה. שעתיים חקירה על זה שאתה מארגן המחאה ועל זה שאנשים היו בלי כפפות? כן. ושהיו רמקולים עוצמתיים? וגם התעקשות להגיע היום ולא מחר. לא יאמן. ו-3,000 שקל ערבות? כן. יש לך עבר משהו במשטרה? שום דבר, עבר נקי, אני פעם ראשונה בחקירות. לא יאמן. פעם ראשונה בחיים. ומה עשיתי? טוב, אנחנו נסייע בעניין הזה, פיני. אין ספק שזאת אחת המחאות היותר מסודרות שאני ראיתי בחיים שלי, בלי קשר בגלל שהייתי, אני מדבר ברצינות. זו אחת המחאות המסודרות ביותר. יש צייר, כל המחאה הזאת צולמה. צולמה ב-04 בלייב, עוד הרבים צילמו, אפשר לראות את המחאה. הווליום היה נמוך, אני עוד זוכר שבאתי שם עליו, ואני אומר לו, תקשיב, זה חלש. ופיני, גם הטענה העיקרית שלך צריכה להיות שאם לשוטר יש בעיה, הוא בא בזמן אמת ואומר, תנמיכו, תגבירו, שימו כפפות. עצם זה שחיכו לסוף המחאה והזמינו אותך, זה מעלה תמיהה מאוד מאוד גדולה באשר לשיקול הדעת של השוטרים ובאשר למניעים שלהם, שזה מאוד מאוד מוזר. אני רק מאחל לך שתמשיך למחות ולהפגין לטובת הדמוקרטיה הישראלית ושלא תירתע מהעניין הזה. כן. טוב, יש לי ברור, עכשיו, ברור יש כתרש. לי עכשיו, יש באמת, אגב, כלום מעט עורכי דין שפונים, שמוכנים לייצג בחינם, יש לו את עורך דין טלי גוטליב, שמייצגת אותו זה בסדר, רק שתדע להסביר גם. זה יותר טוב כאן בשידור, כי כאן בשידור אנחנו מתנהלים, זה לא חקירה במשטרה. פיני, תמשיך לארגן מחאות, ארגנת מחאה נפלאה וטובה, אני העד הראשון שלך לכל פעם שאתה צריך, לכל קריאה אני בא מוכן, מזומן בתצעיר. אגב, אם הם רוצים, נספר גם מה השוטרים עשו שם. ואיך הם ניסו למנוע את המחאה הזאת, למרות שהיה לה אישור כתוב עד 11. אני ראיתי את האישור הזה גם במייל, אני ראיתי אותו, הראו לי אותו במקום, כשהשוטרים שם התעצבנו ורצו לעצור את המחאה, מה הפריע להם? מה, מנדלבליט, מישהו הרים טלפון? ההצלחה הפריע להם. ברור שהצלחה, ברור שהצלחה. במקביל הייתה מחאה של השמאל, שם גם רחובות חסומים, המשטרה אפילו דבררה את הרחובות החסומים. פה שהמשטרה חוסמת, אסור. אין כפפות. תפתחו עכשיו, שוטרי, זה תחנת פתח תקווה, נכון? כן. שוטרי פתח תקווה, תפתחו את הסרטונים ממחאת השמאל. יש שם כפפות. הזמנתם מישהו לחקירה. אתם מתחילים להתנהל כמו מאפיה. זה לא יאמן מה שקורה פה. לא יאמן. מה חשצריכים לחקור את הסיפור הזה? לא יאמן. לא, לא, צריך שיהיו לצידנו, שיתנהלו על פי החוק. אם יש אישור, יש אישור. ואין דבר כזה שאין אישור. המשטרה לא יכולה למנוע הפגנות. לא יכולה, לא יעזור לה. היא לא יכולה למנוע הפגנות. אגב, צריך לומר, זה לא כל משטרת ישראל, זה ממש לא. כשבאנו לשם היו שוטרים אדיבים מאוד בכניסה שעשו סדר והסבירו לאיפה ללכת. אני הגעתי לשם, אני ראיתי. נכון. היו שם שוטרים נפלאים. אבל היה שם את שני הנודניקים שבאו להפריע באמצע להפגנה. פשוט להפריע ולעצור אותה. לא הצליחו לעצור אותה כי זה לא היה לפי האישור שהם עצמם נתנו. אז מה עושים? מזמינים לחקירה, 3,000 שקל, מאיימים עליו, שעתיים חקירה עם טביעות אצבעות, לבן אדם שבלא יודע אפילו איך נראה שוטר בחקירות. טוב, פיני, אנחנו, הסיפור הזה באמת מובן, אבל אנחנו נמשיך לעקוב יחד איתך אחרי הסיפור הזה. ניקח תגובות מהמשטרה, ניקח תגובות מהשר, יחד איתך כולם. לא נוותר בעניין הזה כי זו בושה וחרפה, אין בכלל ספק. תודה שהיית איתנו בשידור, תודה רבה. המון תודה, המון. תודה. טוב, עכשיו גם הבנו על מה הסיפור. שמעתם, אנחנו נצא להפסקה קלה, ננסה בינתיים להביא תגובות המשטרה, מיד נחזור. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, יש המון תגובות על הנושא של המחאה. ממש רק בקצרה נאמר לכם שגם אמנון יקר יקירנו מפתח תקווה שארגן את כל המחאות בחיכר גורן עד היום, מספר לי, כותב לי כך, כל ההפגנות, הוא גם מאשר שאני אומר את הדברים, כל ההפגנות ניתנו עד השעה 11, עד השעה 11 בעבר, עם קולות הרבה יותר חזקים, אני גם זוכר, היו שם בוקסות שהעיפו את כל הזה, אני מזכיר שהתחלף מפקד תחנה, וזו כנראה הסיבה. מעניין, מעניין לבדוק את זה.
זה עובד לפי לא, התחלף, איפה הם... כן. התחלף מפקד תחנה. אתה אומר התחלף. מי זה המפקד תחנה היום שם? היה שם ברק והתחלף כנראה לשי או משהו כזה. כן, הם, אוקיי. והוא כותב שגם התקשרו אליו לשאול לפני מומי ארגן, והודעתי שלא, ואז הם פיקשו פיני וכל הדבר הזה מסביב, מסביב. תראו איך המשטרה מחפשת לנבור וזה, זה, זה. עוד מעט אנחנו נהיה גם עם מתן פלא כאן באולפן, מאם תרצו על המחאה הנוספת שהולכת להיות. משטרת ישראל, תלכו מעכשיו, תזמינו, תעצרו מעכשיו. לא 3,000, 10,000, 3,000 עוד לא עושה לנו רושם, תתחילו ב-10,000 שקל כנסות. תתחילו. פשוט ביזיון מה שקורה כאן, אבל כל זה קורה רן, כי אין כאן שלטון ימין, נקודה. זה שלטון דגים, פחדנים, אף אחד לא עושה כלום. בואו נראה מי מחברי הכנסת, השרים עכשיו ששומע את הסיפור הזה, ומקשיבים לנו חברי כנסת ושרים, הולך להתלונן על העניין הזה, למה חוקרים סתם בן אדם. אתה צודק ב-100%, אבל אפשר להגיד זה גם לגבי אוזלת יד של צה"ל ולגבי הרבה מקרים נוספים. אני רק כן רוצה להדגיש נקודה שאמרת, זה כמובן לא כל המשטרה, השוטרים עושים עבודת קודש, ברור. אבל אין להם תמיד ברירה, כי לפעמים יש איזושהי יד מכוונת בגלל קצין של תחנה כזו, קצין של תחנה אחרת, שמכווינים התנהגות שהיא לא בהתאם למה שהם רוצים. זה הטרגדיה במשטרה, שמספיק קצין אחד שקם בבוקר על צד שמאל, והוא מכתים מיד את כל משטרת ישראל, אבל זה דבר שדורש בירור. דורש בירור, ויש לנו מפקדים שיכולים וצריכים לתת תשובות על הדבר הזה. נכון, וזה נכון בכל מקום, גם הצבא, אבל בוא, אז אתה צודק ב-100%. בסופו של דבר, מה יעשה אותו שוטר? הוא צריך למלא הוראות. ולכן הטענה שלי זה לא, יש כמובן שוטר כזה או אחר נקודתי שצריך לטפל בו, אבל יש כאן גם משהו מערכתי, ובזה אתה צודק ב-100%. זה נבחרי הציבור שלנו, שהם אמורים להגיד איך צריכים לפעול. זה נכון לגבי הצבא, שימוש יותר נכון בכוח, וזה נכון לגבי שוטרים שלא צריכים לעשות איפה ואיפה בין הפגנות של ימין והפגנות של שמאל. כן, בואו רק לסגור את הפינה הזאת. איריס לוי שואלת אם אני חושב שעדיין לירדן אין שום אחריות על התנהגות הסלקטיבית של המשטרה. לא, אני חושב שלא. אמרתי את זה גם אתמול. זה לא קשור לדוברות, זה לא קשור לחקירות, מה שר יכול למנוע חקירה. זה כמו שאתמול אמרתי שתשאלו, אז מה, תגידו שאוחנה יכול למנוע ממנדלבית לעשות מה שהוא רוצה, אז בואו נשים את אוחנה גם. מה זה קשור? ואנחנו יודעים שהרי הוא תותח שעושה את העבודה שלו בצורה נפלאה. וגם ארדן, בהרבה דברים, עושה דברים טובים, והרבה מה לעשות שיחסי הציבור שלו פחות טובים. אני מכיר ויודע, אני לא סתם אומר, בנושא דוברות אי אפשר להאשים אותו. אם משטרה מחליטה לחקור, הוא כן צריך לבדוק, ובגלל זה אנחנו פונים אליו. לדעתי הוא לא מכיר בכלל את הסיפור הזה. הוא כן, שהוא לא מכיר. הוא לא מכיר את הסיפור הזה, עכשיו הוא יבדוק, תאמיני לי שיבדוק. יש עשרות ומאות חקירות ביום. הוא עושה את הדברים האלה, אבל יש דברים שלא בשליטת צער, צריך להבין את הדברים האלה. לא קשור, לא אוצר, לא משפטים, לא זה. אחד משמעית, שיש לך ארגון של 30,000 שוטרים, זה ההגבלה שעשית הכי טובה. הרי על כל מה שאנחנו רואים, את כל התרללת של בג"ץ, כבר הרבה שנים, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, הילד שקד, איפה הילד שקד, למה היא לא עשתה, למה היא לא... עוד אותו דבר על אוחנה, אבל ברור שבית המשפט הוא, יש לו עצמאות, והוא פועל בצורה עצמאית, אותו דבר הפרקליטות, אותו דבר שוטר בשטח, שעכשיו מחליט לתת סתירה, או לעכב מישהו, לשבור לחרדי את הראש, כי הוא לא בא לו טוב בעין, ואז כל הרשת גועשת, ואיפה השר ומה השר. 30,000 איש, היכולת שלך לשלוט עליהם בו ברגע, בזמן אמת, היא אפס. אתה יכול לנסות לבנות את הארגון בצורה כזאת, שיקבל כוח אדם יותר טוב, שהיררכיה פיקודית יותר טובה, ולחקור אירועים חמורים ולהניש בחומרה, אבל אתה לא יכול לשלוט בכל שוטר ושוטר. כן, טוב, אני רוצה לשאול אותך היום, הוא מזכיר לשוטרים, להבדיל, שוטרי הרשות. כן. היום בהם לוקחים נשק, מנהלים אותנו פה. יש איזו מיסקונספציה לגבי שוטרי הרשות. חושבים שהם לטובתנו, כי הם עוזרים לביטחון. אני רק רוצה להזכיר שלפני שהשלום פרץ, כן, מה שאני קורא לו מלחמת אוסלו, חיינו בהרבה יותר... בשלום עם הערבים, כי היה הרבה יותר קל גם להפעיל כוח. אז עכשיו מסתבר שכשיהודים נמצאים ביהודה ושומרון ומבצעים חפירות ארכיאולוגיות, השוטרים של הרשות חושבים שזה לגיטימי לעצור אותם וגם לקחת להם את הנשק. עכשיו אני רוצה שהצופים שלנו ינסו לדמיין את הסיטואציה הזו. בן אדם שיש לו נשק, פתאום עוצרים אותו שוטרים חמושים של הרשות. אני רוצה להזכיר לך שלפני שבועיים יצא פסק דין, במילים פשוטות. יצא פסק דין שאומר שלרשות יש אחריות על הלינץ' ברמלה. מי ששוכח, זה היה במתקן משטרתי שלהם. המחשבה הזו שלא, השוטרים של הרשות, הם לא הטובים, הם הרעים עם נשק. זה הסיטואציה. לא, יש כאלה שחושבים שהם עושים... זה אפילו לא חפירות, הלוואי וזה החפירות שלנו. זה אנשים שבאו לתעד השתלטות והריסה של חפירות ארכיאולוגיות מהתקופה, מתקופות עתיקות של... קודם כל נגיד שאסור לשוטרי הרשות בכלל לקחת נשק. אסור להם להיות שם. לא, זה נתנו להם אישור. כי אנחנו המטומטמים, הריבון השלט,
נתן להם אישור, לפי התגובה של מתפ"ש היום. האנשים האלה שנעצרו, הם בעצם נאבקים במה שגם קורה בהר הבית לצערי, שהרשות הפלסטינית פועלת הלכה למעשה בשביל לקעקע את הזהות היהודית ואת המורשת היהודית מאתרים בשומרון, והם בעצם הורסים הריסות וגונבים באתרי העתיקות. אז באו אותם אנשים, ניסו לתעד ולעשות איזה מיפוי של כל אתרי העתיקות שקשורים לזהות היהודית שלנו, שלא תעדו מתקופת החשמונאים וכן הלאה מאחורה, וכנראה שיש אינטרס לרשות לעצור את האנשים האלה, ופה הצבא צריך להתערב. רק נועם, בשביל השלוות נפש שלי, כדי שאני לא ארגיש שגם אתה לוקח לי מהזהות היהודית, אנחנו עוצרים את זה אחרי הרשות, לא צריך להגיד מילה אחרי זה. צריך למחוק את הזהות הפיקטיבית של הערבים ביהודה ושומרון, והעובדה שיש להם רשות, שיש להם נשקים, הסיסמה הייתה כל כך נכונה, אל תיתנו להם רובים. למה השוטרים ביהודה ושומרון של הרשות של הערבים צריכים רובים? מסתבר שאני מבין למה. כדי לקחת את הרובים של היהודים שבאים לטייל שם. הזוי. פשוט הזוי זה... מה היה קורה אם היו מסרבים לתת להם? היה מתפתח לתגרל, ירי, מה? כן, אתה צריך לחשוב. אני בטוח שזה כן, אני סתם שואל את זה בשביל ש... עכשיו, יותר מזה, תחשוב על אותו בן אדם שנמצא שם, שוטר ערבי של הרשות, שלוקח לו את הנשק, מאיפה יודע מה הולך להיות איתו? הוא לא הולכים לחטוף אותו, איזה חוסר אונים. כל הרעיון שהקמנו מדינה זה כדי שלא יעשו לנו את הדברים האלה, אז עכשיו מוכנים ככה לוותר על זה. למה? כי זה רק הארכיאולוגיה, זה רק הזהות היהודית שלנו וכל ההוכחות שאנחנו כאן קשורים לעומת גבב ערבים שהגיע לפה בעקבות היהודים שפתחו כאן את המדינה. טוב, החטא הקדמון התחיל בגירוש. הגירוש מצפון השומרון. שם התחיל החטא הקדמון. בגלל זה, אגב, זה אזור, ליד חומש, האזור הזה. נכון. ברגע שהתפננו משם, מי נכנס שם? הרשות הפלסטינית. האם יש שם יישובים פורחים? הרשות. האם יש שם סינגפור? האם יש שם מסחר ותעשייה? הוא רגיל מהמשרד במשטרה להגיד... האם יש שם משהו? אין שם כלום. יש שם ערים קרחים והרסו יישובים, את חומש ואת... את חומש ואת איזה עוד יישוב שם היה, וקדים וגנים, ומה נהיה שם עכשיו? בסנור. כלום. בסנור, ופשוט עכשיו אין שם כלום. יש שם רק שוטרים שעוצרים את היהודים טוב, נועם סלע, אני בשלב הזה מודה לך לתוכנית המוזרה הזאת שכוללת מסיבת עיתונאים והכל, וגם כתוב לנו פה שאסור יותר מארבעה באולפן, שלושה, נכון? יותר משלושה. אז אנחנו נעשה חילופין. מה לעשות, אם היינו ב... במשטרה מותר 21, נכון? משטרה כל מותר, זה לא משנה. ערב טוב. נועם סלע, תודה רבה. תודה. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד יהיה כאן מתן פלג, דבר על עוד מחאות, הפגנות ועוד התגובות שלכם והשאלות מהבית, מיד. אולפן הפתוח, חזרנו, מצטרף אלינו מתן פלג, אם תרצו. בכלל, אתה יכול להישאר לשאול כאן, אתה הרבה בערוץ, זה טוב. כן, מרגיש בבית. טוב, אתה גם ככה באזור, כן? כן, נכון, נכון. כולנו בבית, ירושלים, זה הבית של כולנו, צריך לזכור, תגיד לי. היה ויהיה בעזרת השם תמיד. אותך לא הזמינו פעם לחקירה, להפגנות, מישהו, ראית, שמעת את ה... הייתי על כלום, אתה לא מאמין. האמת, הייתי על כלום. הנה, מצאנו משהו, אתה רואה? כן, כן. לא הייתי באמת בחקירה בעזרה על דברים הזויים שרק ימנים אפשר לקחת על הדברים האלה. אבל החוקר אמר לי, תשמע, החקירות בזרה לא מדברים בחוץ, אז אני לא מדבר על זה, לא יכול לספר. טוב, קודם כל, לפני שנדבר גם על המחאה הנוספת שהולכת להיות, אני היום ב-04-04 בשידור חי, נכנסתי בכם ככה, כמו שצריך, למרות שפרגנתי, אבל ביחד עם זה, על זה שלא דבררתם ולא סייעתם למחאה בחיקר גורן, והסברת לי את הסיפור, האמת, קיבלתי את רובו, צריך לומר. את ה-20% האחרונים פחות, אבל... כן? כן. אז תראה, קודם כל אני חייב לשבח אותך באמת, כי זה לא רגיל שחבל שלא לא, לא כל התקשורת מתנהגת ככה. אדם בא, נותן ביקורת, ואחרי זה מרים טלפון ואומר, תשמע, ככה נאמר, ככה היה, ואם אתה מעוניין לבוא ולהגיב, תבוא ותגיב. אז קודם כל זה יפה מאוד, ושפו אני מצדיע לך על זה. ולוואי כל אנשי התקשורת התנהגו בצורה הזאת. חובה. לענייננו. מה שחשוב לי מאוד, תראה, אתה יודע, יש כאלה שאומרים, הדרך מתחילה במזל של מתחילים, ונגמרת במבחן למנצח. יש מזל גדול מאוד למחנה הלאומי שמקיים ומצליח להתמיד בהפגנות מדהימות כבר הרבה מאוד זמן. מהפגנה להפגנה בגורן, כבר יותר משנה. הייתה איזו הפסקה קצרה, אבל בסך הכל התמדה אדירה. אחר כך גם בהבימה, ואני רואה פה דברים מאוד מאוד יפים. המון הפגנות, גם הנה, יום שישי הקרוב, שיירה נוספת בתקופת הקורונה מול כיכר ביתה של אסתר חיות. הדברים נעשים כל הזמן על ידי כולם. אני חושב שיש פה מבחן גדול מאוד למחנה הלאומי, וכולם צריכים להבין את זה. זה לפרגן אחד לשני כמה שיותר, ולשפוט לקו זכות. ואני יודע שיש הרבה אינטריגות. אנחנו אנשים אקטיביסטים, בעיקר אנשים שמרגנים את המחאות, זה אנשים יצריים, רגשניים, זה טבעי, זה טוב.
ובמבחן הגדול הזה חשוב מאוד לשמור על הרבה מאוד סבלנות אחד כלפי השני. לצורך העניין לגבי גורן, אני יודע שהייתה ביקורת מאוד חריפה, איפה תנועה אתם תרצו, הייתה בהפגנה האחרונה בגורן. ואתה ואני דיברנו ואני סיפרתי לך שעל פי חוק העמותות לצורך העניין, תנועה שהיא עמותה, היא לא יכולה להשתתף במחאות שהן מפלגתיות. כלומר, אלא אם כן היא עמותת שמאל, אל תתבלבל. אם אתה בשמאל מותר לך הכל. לא, אל תחריג. ודאי, נכון, אתה גם יכול לעשות... שמאל יכול הכל. מסדר של חולצות שחורות, מצדיעים ככה, כמו פשיסטים, ואף אחד לא ידבר איתך. ולכל זה דמוקרטיה. ולצערנו, אנחנו בימין, יש לנו בעיה באמת עם משטרה שמתייחסת אלינו בצורה קשה מאוד. ובעניין הזה, אגב, אני קורא לשר הביטחון גלעד ארדן, הנה, לפני שהוא עוזב את תפקידו, שיקרא לעשות איזשהו סדר. לא יכול להיות, אגב, שבמחנה הלאומי כל כך הרבה מפגינים ומארגני מחאות מרגישים שפוגעים בהם ומפזרים את דוחות. לא רק מרגישים, פוגעים בהם. כן. מחלקים דוחות, פוגעים בהם, מזמינים לחקירת המארגנים. נכון. ערבויות, משהו מטורף לגמרי. ואין כמו המחנה הלאומי, אני אומר לך, בתור אחד שעושה כל כך הרבה מחאות, ויש אנשים נפלאים שעושים כל הזמן, אורלי לב, עורכי דין, המון, כולם עושים אחות דפות, כולם שומרים על הסדר. המחנה הלאומי הוא לא סתם בונים חברה ציונית, הוא בונה, הוא ממלכתי, הוא חיובי, אנשים לא רוצים להקשות על כוחות הביטחון, כל כך שומרים על החוק. אבל, אז תראו כמה אתגרים יש לנו. התקשורת שלו מפרגנת, ערוץ 20 שבאמת בסדר גמור, אבל התקשורת שלו מפרגנת, ובונקר חזק, ואנשים יצרים, המבחן הגדול שלנו הוא לפרגן כל הזמן אחד לשני, לראות איך אנחנו מהדהדים אחד את השני, ואם תנועת אם תרצו, לצורך העניין, לא הייתה בהפגנה בגורן, כנראה שיש סיבה. ואם יש פרסום של ראש ממשלה או נבחר ציבור אחר, פוליטיקאי בפרסום, אז כעמותה, אם תרצו, לא יכולה להיות שם. אין מה לעשות. אז פעילים שלנו יכולים להגיע באופן לא רשמי, אבל לא יכולים להוביל את הדגל, הזה. אבל היום אני חושב שהרבה יותר אנשים מבינים שגם הנושא של בגץ, זה לא על הראש של ראש הממשלה, זה לא נתניהו. נתניהו רק מקרה בוחן. הוא מבחן. זה מחר יהיה נבחר ציבור אחר, בין אם הוא במחנה הלאומי ובין אם לא. יש פה ממשלת על של בגץ שפוגעים בדמוקרטיה. אנחנו נלחמים פה על עתיד של מדינת ישראל, על עתיד של ילדינו. ולכן זה מעבר גם לעניין של ימין ושמאל. אני קורא גם לאנשי השמאל, ועובדה שיש, אנשים כמו חיים רמון ואחרים, שאומרים, נכון, מה שקורה פה זה עוול. לא תהיה בממשלת על, אנחנו לא איראן, אנחנו רוצים דמוקרטיה לתפארת כמו שיש. אבל אתה יכול אבל להסכים איתי, וגם אתה רן בוודאי, אבל במילה אחת, שהימין, גופי הימין, וגם עיתונות הימין, נקרא לזה כך, או מי שמזהה את עצמה כעיתונות ימין, אין אחידות, אין אחדות. אחידות בטח לא בדיווחים וכאלה, אבל אחדות. לקחת למשל מחאה כזאת של בגץ, וכולם להתלבש עליה, כולם לפמפם אותה לפני ואחרי. אין אחדות כזאת, זה לא קורה. אז תראה, אני חושב ש... אתה לא רואה את כל העיתונאים בימין, טק מעלים ציוץ. זה נכון. מחאה. אתה, כותבים בואו, אתה לא רואה את זה. תראה, אתה רואה את זה. בשמאל אתה רואה את זה. בשמאל זה נכון שיודעים ליישר קו, כן, יישור קו כזה סובייטי המון פעמים. כאילו, מפקד, בואו. ולראות כולם, נכון. מצד שני, גם הם יודעים לאכול היטב אחד את השני ואת המנהיגים שלהם, לא פעם ולא פעמיים. המחנה הלאומי הוא טיפה שונה, הוא תוסס בצורה אחרת, הוא פועל בצורה אחרת, אבל דווקא אני מרגיש שזה בסדר גמור, שיש המון גופים שכן תוקפים כל אחד מהזוויות שלו ומהדברים שלו. והנה, תראה, שבשל, כל הפגנות שעשינו לאחרונה, אין בהם לוגו אחד, גם לא של אם תרצו, כדי לא ליצור מתחים, כי יש מתחים. אגב, ומתחים זה טבעי, וזה טבעי שאנשים גם ירצו קרדיט. ורק מילה אחרונה, לא סתם אומרים, עושה שלום עלינו, הוא יעשה שלום על כל ישראל. זה טבעי שאדם קודם כל חש את עצמו. לכן אדם צריך להיות מודע לכך, ולדעת לפרגן אחד לשני ולפרגן לארגונים. אנחנו רוצים להציל את מדינת ישראל, ואנחנו נבחנים פה בעצמי, ובאר שם מנהגים לשאר... זה לא רק עוד מילה אחת, לא שחררתי אותך, חכה, עוד לא זרקו אותי מהתוכנית. יש לי עוד כמה דקות. רן, יש דבר אחד שאפשר אולי להסתכל עליו, זה שבשנה האחרונה קרה דבר, והסכים איתי מתן, ההפגנה הזאת שהתחלנו איתה בחיכר גורן, פתאום תיאבון בימין, פתאום מתחילים לצאת. זה לא היה שנים, שנים היה חור שחור כזה, לא מדבר על לפני 20 שנה. אז הגירוש בעצם לא היה... כן, לא היו מחאות ימין שהן תוססות עם דוברים, עם עיתונאים, עם נועמים, עם מרצים, עם עורכי דין, לא היה. כן, רק צריך לזכור שיש גם גבול למה שמחאה יכולה לעשות. מחאה בעצם באה להגיד, אני מהציבור וכואב לי, ואני רוצה שמשהו יקרה עם הדבר הזה. זה רק דרך פעולה אחת, היא לא בלעדית. ואני חושב שדווקא המסקנה מהגירוש של 2005, זה שהפגנות לא תמיד נותנות תוצאה. הפגנה זה עוד כלי אחד בין המון כלים, משפטיים, תקשורתיים, אומנותיים, אלף ואחד דברים שאפשר לעשות כדי לעשות את זה. אני אגב מסכים עם מתן, אני חושב שיש משהו שונה ב-DNA של נקרא לזה הגוש יותר ששייך למחנה השמאל, שאוכל את עצמו וכשהמנהיג שלו נכשל, עורפים לו את הראש,
והגוש ששייך למחנה היותר לאומי, שאנחנו לא, לא כולם לובשים חליפה שחורה ומסכה שחורה ואומרים, הנה, אנחנו צועקים דמוקרטיה, שאגב, זה הסממנים הכי פשיסטיים שאני יכול לחשוב עליהם. זה בסדר בעיניי. זאת אומרת, האם, אם בהפגנה היו 30,000 איש במקום 20,000 איש, האם תמיד זה היה הדבר? אני לא יודע. היה לי פעם, הייתה לי שיחה לפני הגירוש האחרון של המונה, ושאלו אותי, מה אפשר לעשות? אמרתי, לצערי הרב, בשלב הזה אין שום דבר שאפשר לעשות. אמרו לי, למה? אמרתי, כי אם אי אפשר להביא 10,000 איש שיגידו, אנחנו כרגע נגד הגירוש הזה, אז זה לא יקרה, ולא היה אפשר להביא 10,000 איש. אז כשמדברים על מתי להביא את כל הכמויות האלה, צריך לראות בצורה אסטרטגית מתי אתה עושה את זה. אגב, גם לא הייתי רוצה להיות, לחיות במדינה שלא יודעת לנהל בצורה נכונה את כל ההפגנות שלה. לכן, יש התעוררות בימין, זה לא רק בנושא הזה, ועוד משפט אחד על בגץ. אני זוכר שכשאני למדתי משפטים ב-2006 באוניברסיטה העברית, אז המילה שמרן לא הייתה קיימת, אני הייתי פורמליסט, אחד שדבק בלשון של החוק, מה שבגץ לא עושה כרגע. אף אחד לא דיבר על זה. אף אחד לא דיבר על ההתערבות של בית המשפט. זה היה נראה הזוי, הייתי בדעת מיעוט מטורפת, וכשאמרתי לאנשים, זה הסוגיה, לא הבינו מה רוצים ממני. ומשפט אחרון בנושא, יש כל כך הרבה סוגיות חשובות. הנושא של המסתננים, שפי פז, אני לא מבין איך עדיין לא קיבלה פרס ישראל על המאבק שלה. העבודה של רגבים עם כל הבניות הלא חוקיות של הערבים, יהודה ושמרון בנגב ובגליל. שורת הדין שטובת מחבלים. כל אחד יש לו את האג'נדה שלו, ובאמת, זה בעמקי נשמתו, אנשים שלא הולכים למגזר הפרטי, הולכים לעבוד בעמותות כדי לעשות טוב למדינה. אני מבין שאנשים אומרים, אבל זה האג'נדה, זה הכי חשוב כרגע. אני רק עוד דבר אחד רוצה לומר, שאני חושב ש... עוד משהו שקרה במחנה הלאומי, זה שאנשים פתחו את העיניים פעמיים. קודם כל, באמת ההבנה שלא יכול להיות שתהיה פה ממשלת על, המודעות הזאת לבגץ, השמרניות שאתה מדבר עליה, זה קרה. דבר עוד שאני שם לב, באו אל המחאה שקיים עכשיו בכיכר הגרנט מול בגץ, שכל יום, ואני גם יש מחר, זה שהימין מבין שאנחנו לא נשכב על הגדר בשביל נבחרי הציבור. זה אולי משהו שאולי אחרי הגירוש לא לגמרי הבינו. היום יותר אנשים מבינים שהקריאה צריכה להיות לנבחרי הציבור, או שאתם תחוקקו לבלום את בגץ, או שאתם לא תהיו נבחרי ציבור. הציבור היום מבין שהוא יכול להשפיע, בין אם זה בהתפקדויות לתוך מפלגות, ובין אם זה בלחץ תמידי על נבחרי הציבור. כלומר, אתה לא יכול להיות נבחר ציבור, לציית איזה משהו בטוויטר, ואז אנחנו שומעים על איזשהו מרגן מחאה שהוא נעצר. זה לא הגיוני שאנחנו נשכב על הגדר, ונבחרי הציבור לא יעשו את שלהם. הם לא יעשו את שלהם, הם לא יחוקקו, הם לא יהיו. וגם פה יש אינטריגות ויש כבוד, ואני רוצה לשבח, בפעם השנייה שאני עושה את זה ביומיים, לשבח את גדעון סער, שהוא היה שר, והיום כחבר כנסת, הוא מחוקק בלי סוף, כדי לראות איך הוא פותר את הבעיה של בגץ. הוא לא משחק אותה, הוא לא עכשיו שר, אז הוא לא... כחבר כנסת, ככה צריך. ככה צריך לדעת להתכופף טיפה ולפעול. הנבחרי הציבור, או שהם יעשו בשבילנו, או שהם לא יהיו נבחרי ציבור. או שהם ימשיכו להיות דגים באקווריום. הם דגים, כולם שותקים. וזה לא בסדר. עוד צריך בנושא הזה, יש לנו עוד משהו שונה ב-DNA. הצד היותר שמאלי, באמת, לאורך שנים, הקים חברה אזרחית חזקה ומשגשגת. ובצד הימני, שלכאורה, בשלטון כבר 40 שנה, בשלטון אבל לא שולט, אמר, בשביל מה? עכשיו, מה זה החברה האזרחית? זה כל מי שלא נבחר ציבור, כן? זה כל מי שלא עובד אצל בממשלה או במדינה. ולכן זה דברים חדשים שקורים כאן, המעורבות הזו של האזרחים, שמבינים שזה לא מספיק רק לשים פתק בקלפי כל 4 שנים, או במקרה של ישראל כמעט 4 פעמים בשנה, וצריכים לקחת אחריות. עכשיו, יש לנו המון זירות, תקשורת, בתי משפט, אקדמיה, תרבות, הימין בפיגור מטורף בתרבות, כל הסרטים והאמנות, היום, לא רוצה להגיד הכל, אבל הרוב המוחלט מגיע לצד אחד של הזירה הפוליטית, ומה כל הדברים האלה עושים? הם מעצבים דעת קהל. אגב, הביקורת שלי על כל הימין, זה שמורים, שבעצם לא מבינים שצריכים למשוך חבר'ה מהמרכז ימינה, אחרת לעולם לא נגיע ל-61 אצבעות, שבסך הכל מסדרות, הם לא לטובת הימין, הם לטובת המדינה, שאיזון נכון בין הרשויות. אמת. מחזירות התרה ליושנה. צריכות להחזיר את הרע ליושנה, נגיד ככה. לפני הסיום רגע, רק אני לוקח את התגובה של עורך דין טלי גוטליב, שמייצג את פיני ג'ורג' שנחקר ושוחרר בערבות בגלל ווליום גבוה שלא היה, בגלל אנשים שחסמו את הכביש שלא היה, בגלל כפפות. שלא צריך. איזה אישום זה? מה הסיפור של המשטרה? אבל עורך דין טלי גוטליב הגיבה ל-0404, ל... אלינו שם, והיא כתבה, התגובה שלה היא כזאת, לעניין הזה היא מייצגת את פיני ג'ורג', בושה וחרפה שאין לתאר, חקירה ביזיונית,
כפי שאמרתי, בהפגנה הם יודעים לבוא חשבון, הפגנה בה נשמרו הכללים למשעי. לא הייתה הפרה קלה שבקלים, הרי שוטרים רבים שחררו במקום, היו מפסיקים את ההפגנה מיד. והחקירה נודף ריח רע של רדיפה פוליטית שאין לתת לה מקום. מסכים עם כל אות. רדיפה פוליטית, ברגע שמדבררים, תגיד, המשטרה פעם פנתה אליך, עכשיו ברצינות, המשטרה פנתה אליך פעם, בהדקה שנותרה לי, פנתה אליך פעם לבקש חומרים מאחד המחאות? לא. לא. עכשיו אני אספר לך משהו? כתוב בטוויטר שלי, תיכנסו, תראו, כי כתבתי על זה שהם לא, שהם איקסים וכל הסיפור הזה, מצלמים, אז הגיב לי זה שמייחצן את ההפגנות של השמאל, אומר לי, בוא, אז אני במקרה מייחצן, אתה לא אומר אמת, זה לא המשטרה סימנה את האיקסים, זה אנחנו, זה לא המשטרה צילמה, זה אנחנו צילמנו, אנחנו נתנו למשטרה, הם אפילו נתנו לנו קרדיט. אתה קולט? המשטרה פונה אליהם, הם פונים אליהם ביחד, מקבלים חומר מהיחצנות של הפגנות השמאל, ומוציאים, עם מוזיקת רקע, עם הכל, זה בא, אליך לא פנו. לא, הם עושים, תראה, השמאל באמת בעניין הזה הם יודעים לעבוד, גם מי שמדבר עם מה זה יודעים? אני רוצה, אתה תפנה למשטרה, הם יקחו את החומר שלך? לא. לא, זה לא קשור ליודעים לעבוד. בוא, תראה, אתה חי בעולם. תאמין לי שאתם בדוברות עובדים יותר טוב מהם. כמו בשטח, אתה רואה רמה קורה עם חלי צהל, אתה גם מביא פה את האנשים שיעידו וידברו על זה. אנרכיסטים שפועלים נגד חיילי צה"ל, נותנים להם לעשות מה שהם רוצים. אם יש לך מישהו מתאמר שבמקרה דיבר לא יפה לחייל, הוא יושב במטפים של השבק. שמע, אנחנו נמצאים באיפה ואיפה. טוב, time is up, מה לעשות? הזמן שלנו זז, מתן פלג, תודה רבה. תודה רבה. רן, אתה תיאלץ לבוא גם ביום רביעי? בעזרת השם. בטח תהיה איזה מסיבה עוד פעם, כל פעם מפרים לנו למשהו אחר, אבל קורונה חשובה, הבריאות שלנו חשובה יותר מהכל. עד כאן דברנו כאן באולפן הפתוח. הדברים שלכם, פחות או יותר לא שלנו, שלכם מהבית. המשך צפייה מהנה ולילה טוב מירושלים.